פרשת שבוע, פרשת תזריע, כתוב הרבה על העניינים של צרת. אומרת הגמרא במסכת ערכין דף ט"ז עמוד א', אומרת הגמרא במסכת ערכין דף ט"ז עמוד א', אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יוחנן, על 7 דברים נגעים בהם. זאת אומרת, יש 7 עבירות שעליהם יש את העונש של טומאת צרעת. הדברים האלו נוגעים לנו מאוד לזהירות מזה, כי אף על פי שבימינו לא מצוי העניין הזה של צרעת, אבל כתוב כמדומני בראשית חוכמה שבימינו, כיוון שאין לנו כהנים שעל פיהם שינהגו הדינים של הצרעת, כמו שכתוב בתורה שהכל הדינים של הטומאה והטהרה של צרעת תלויה בכהנים, והיום לא נוהגים את זה. זה שאלה באמת בפוסקים למה לא נוהגים את זה. תפארת ישראל במסכת נגעים מביא דברים בשם הרב קוויגר זצ"ל בזה, בשאלת יעבץ על זה. אבל על כל פנים למעשה היום אין את המנהג הזה לגשת אל הכהנים על טומאת צרעת. אז כיוון שכך, אז מהשמיים סיבבו שאין היום בדרך כלל את העניין הזה של סוג הצרעת הנזכר בתורה כאן. יש פשוט מנחת פרי, הוא מדבר עם הצרעת שיש, מה שקוראים היום אצל הרופאים צרעת, אם זה הצרעת שמדברת בתורה או לא, אבל על כל פנים זה דבר לא מצוי. אז הוא אומר אבל שהרחמנא ליצלן, אם אדם נכשל בדברים שבזמן שכן היה ראוי לקבל את נגעי צרעת, אז יש צרעת הנפש רחמנא ליצלן. וכשהצרעת, זאת אומרת, גם בנגעים שיש באור, כמו שכתוב בפרשה, מבואר באריזל, בספר עץ חיים, שזה מתחיל מטומאה רוחנית. למה התורה אמרה שזה יהיה על פי הכהן? למה שלא ילך לרופא? בגלל שהשורש הוא טומאה רוחנית, שבאה על ידי העבירות שהגמרא אומרת. טומאה רוחנית על ידי אחיזת החיצונים, התמעטו האורות של אותו האדם על ידי החטאים האלו, ונאחזו בו רחמנא ליצלן כוחות החיצונים. ועל ידי הכהן מחזירים לו את האורות ומסלקים את החיצונים. אז אומר ראשית חוכמה שגם בימינו שאין את הנגעים האלו בדרך כלל, אבל חס וחלילה על ידי העבירות האלו עלול לבוא טומאת צרעת על הנשמה, ואז הבן אדם על ידי זה יש לו פחות הצלחה בעבודת השם, או חס וחלילה כל מיני עיכובים, כי הנשמה פחות בטהרתה ויש אחיזה של החיצונים. אז לכן חשוב לנו מאוד לראות את הדברים האלו, איזה הם הדברים שגורמים לטומאה הזאת, כדי לדעת לברוח מהם ולשמור את נשמותינו בטהרה ובזכות שצריך להיות לנשמה. אז אומרת הגמרא במסכת ערכין דף ט"ז עמוד א', אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יוחנן, על 7 דברים נגעים בהם. יש 7 עבירות שעליהם עלול חס וחלילה לבוא עונש של צרעת. על לשון הרע, ועל שפיכות דמים. שפיכות דמים זה רציחה, וענף מהענפים של שפיכות דמים, אני לא יודע אם לגבי צרעת, אבל מה שכתוב בבן יונה זה ענף מענפי הרציחה, זה הלבנת פני חברו ברבים. על לשון הרע ועל שפיכות דמים ועל שבועת שווא ועל גילוי עריות ועל גסות הרוח, גסות הרוח הכוונה לגאווה, ועל הגזל ועל צרות העין, צרות העין הכוונה לקמצנות. כן, אז זה 7 דברים. לשון הרע, אז יש כאן לשון הרע, שפיכות דמים, שבועת שווא, גילוי עריות, גסות הרוח, גזל וצרות עין. אומרת הגמרא מאיפה לומדים את זה? על לשון הרע דכתיב, יש פסוק בתהילים במזמור ק"א, מלשני בסתר ראהו אותו עצמית. זאת אומרת, מלשני בסתר ראהו, זה שהוא מדבר לשון הרע מאחורי הגב של החבר שלו. אותו עצמית, הגמרא למעלה דורשת שאותו עצמית, הגמרא אומרת למעלה דרשה, שזה הולך על עונש של נגעים. על שפיכות דמים דכתיב, ועל יכרת מבית יואב זב ומצורע וגומר. ביואב ראינו שהוא הרג את אבנר, ואחרי זה כתוב שדוד קילל אותו, שעל יכרת מבית יואב זב ומצורע וגומר, אז הוא קילל בצרעת. ועל שבועת שווא דכתיב, ויאמר נעמן אוהל קח כיכריים, וכתיב בצרעת נעמן תדבק וכו'. זאת אומרת, הכוונה כשגחזי לקח את הכסף והדברים מנעמן, אז נעמן השביע אותו, ואחרי זה
אלישע קילל אותו בצרת. ועל גילוי עריות הכתיב וינגע השם את פרעה נגעים וגומר, על מעל שהוא לקח, על כבר שרה יש את אברהם, אז זה היה עניין של גילוי עריות. אפילו שהוא לא נכשל, הוא רק רצה להיכשל. ועל גסות הרוח דכתיב, ובחזקתו גבה ליבו עד להשחית וימעול בהשם אלוקיו. זה מדבר על עוזיה המלך, שעל ידי הגאווה שלו הוא רצה לעבוד בבית המקדש כמו כהן, אף על פי שהוא לא היה כהן. אז כתוב והצרה זרחה במצחו. ועל הגזל דכתיב וציווה הכהן ופינו את הבית, זה בצרת של בתים, בניגי בתים. אז תנא הוא כונס ממון שאינו שלו, יבוא הכהן ויפזר ממונו. ועל צרות העין דכתיב ובא אשר לו הבית וגומר, ותען לדבר רבי ישמעאל מי שמיוחד ביתו לו. עכשיו נדבר בלי נדר על העניין של לשון הרע. הגמרא כאן שואלת סתירה. אנחנו אמרנו בשבעה עבירות שרבי שמואל בר נחמני אמר בשם רבי יוחנן, שעושים בשם רבי יונתן, שיש 7 עבירות שבגללם בצרת, מה הראשון שכתוב בהם? לשון הרע. גם רש"י בפרשת מצורע אומר שצרת באה על לשון הרע. אז שואלת הגמרא סתירה, שהרי כתוב אמר רבנן בר ששון, למה נסמכה פרשת בגדי כהונה לפרשת קורבנות? כתוב את פרשת בגדי כהונה בתורה סמוך לפרשת קורבנות. לומר לך, מה קורבנות מחפרין? אף בגדי כהונה מחפרין. אז יש לנו 8 בגדי כהונה, לכהן אידיוט יש 4 בגדים, לכהן גדול 8 בגדים. אז כתוב במאמרה הזאת שעל מעיל מחפר על לשון הרע. הגמרא גם מפרט את כל אחד מ8 הבגדים על איזה עבירה מחפרת. המעיל מחפר על לשון הרע. אומרת הגמרא, מאיפה יודעים את זה? אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא דבר שבכל ויחפר על מעשה הכל. זאת אומרת, במעיל יש פעמונים, כמו שכתוב שעושים פעמון ורימון, פעמון ורימון בשולי המעיל, וכתוב ונשמע קולו בבואו אל הקודש. בשעה שהכהן גדול הולך עם זה, זה מצלצל. אז יש בזה קול במעיל. אז זה יכפר על לשון הרע, שזה גם כן עבירה שבדיבור. אז שואלת הגמרא סתירה. רבי שמואל בר נחמני אומר בשם רבי יוחנן, איך מתכפר לשון הרע? על ידי נגעים. נגעים זה צער גדול על הבן אדם שיש לו את זה, רחמנא ליצלן. ואילו רבנן בר ששון מה אומר? שעל ידי מה מתכפר לשון הרע? על ידי המעיל של הכהן גדול. זה כפרה אחרת והיא גם הרבה יותר קלה. עונה הגמרא, לא קשיא. עד אהנו מעשיו, עד לא אהנו מעשיו. היא אהנו מעשיו עתו נגעים עליה, היא לא אהנו מעשיו מעיל מחפר. פירוש הדברים, יש 2 סוגים של לשון הרע. יש לשון הרע שנגרם מזה נזק לשני, יש לשון הרע שלא נגרם מזה נזק לשני. כגון אדם יושב פה בארץ ישראל ומדבר על איזה מישהו שנמצא באירופה, אומר עליו איזה לשון הרע, והוא לא יקרא לו מזה שום נזק בדרך הטבע. אז גם את זה התורה אוסרת. נדבר בלי נדר בהמשך למה התורה אוסרת את זה, אבל התורה אוסרת גם את זה. זה נקרא לשון הרע שלא אהנו מעשיו. לא נגרם נזק לזה שדיברו עליו מהדיבורים, על כל פעמים בדרך הטבעית. זה גם עבירה, אבל זה עבירה פחות חמורה. אבל יש לשון הרע יותר חמור. אחד, יש לו איזה שונא, והנה נודע לו שאיזה בעל מפעל רוצה לקחת אותו כפועל במפעל, את אותו שונא. אז הוא הולך לבעל המפעל ומדבר איתו דברים נגד אותו שונא, ואז בעל המפעל לא לוקח אותו לעבודה. זה נקרא לשון הרע דאהנו מעשיו. זה הרבה הרבה יותר חמור. אז אם זה לשון הרע שלא אהנו מעשיו, אז הפעמונים של המעיל מחפר על זה. אבל אם זה הלשון הרע יותר חמור שאהנו מעשיו, על זה אין כוח לפעמונים של המעיל לחפר. על זה כדי לחפר צריך עונש יותר כואב, זה הנגעים. מה יש לנו מזה למעשה? אנחנו צריכים ודאי להיזהר, להשתדל להיזהר, לא לדבר לשון הרע בכלל. בין לשון הרע שגורם נזק ובין לשון הרע שלא גורם נזק. אבל צריך לדעת שהרבה הרבה יותר צריך להיזהר מלשון הרע שגורם נזק. העבירה בלשון הרע שגורם נזק היא הרבה הרבה יותר חמורה, כי זה לא רק עבירה של הדיבור, זה עבירה שבאמת הוא גורם לו בעיה, הוא גורם לו צרות. אז צריך מזה מאוד מאוד ביותר להיזהר. כעת, אבל כמו שאמרנו מבואר פה בגמרא, שכל לשון הרע אסור, גם לשון הרע שלא גורם נזק. למה לשון הרע שלא גורם נזק אסור? מה נורא אם מדבר רע על איזה מישהו שנמצא במקום אחר?
אז מביא החפץ חיים בפתיחה לספר שלו, מביא מהזוהר, שיש הרי כלל גדול, רב חיים וולוז'ין זצ"ל מעריך הרבה בספר נפש החיים, להעריך יש כלל גדול של רב חיים וולוז'ין זצ"ל בספר נפש החיים, הוא אומר שמלבד מה שידוע שמלבד העולם שלנו יש מיליארדים של עולמות עליונים, ולפי הפעולות והמעשים שלנו כאן עם ישראל, לפי זה נפעלים העולמות העליונים. אומר החפץ חיים בשם הזוהר, שבשעה שיהודי כאן בעולם הזה מדבר נגד מישהו, הכוח של הדיבור של יהודי הוא כל כך גדול, שהוא גורם שהמקטרג העליון בשמיים של כוחות הסטרא אחרא, רחמנא ליצלן, הולך ומקטרג על עם ישראל. אז ממילא כל לשון הרע, אף על פי שכמו שאמרנו, עד כמה שזה לא גורם נזק באופן טבעי, אז זה פחות חמור, אבל בכל אופן יש בו חומר גדול, כי הוא גורם נזק גדול, הוא מעורר את המקטרג העליון חס וחלילה. יש דבר אפילו הרבה יותר דק מזה, אומר הגר"א מווילנה, הגמרא במסכת ברכות בפרק 5 אומרת, שאם אדם חשד בלב בחברו בטעות, שמעו שהיה גניבה באיזה מקום, אז ראובן חשב מי זה יכול להיות, נראה לו שזה היה שמעון. למה? שמעון עבר שם בדיוק בשעה הזאת, אז הוא חושב שזה היה שמעון. הוא לא דיבר את זה לאף אחד, אף אחד לא יודע מזה. למחרת הוא שומע שתפסו את הגנב, זה היה מישהו אחר בכלל, זה היה איזה אחד לא יהודי בכלל גנב שמה. אז יוצא שהוא בטעות חשד בשמעון. אומרת הגמרא שהוא צריך לברך אותו. ראובן צריך לברך את שמעון. למה? משמע תברך את שמעון, חשבת עליו, התברר שזה לא, אתה מפסיק לחשוב עליו, נגמר הסיפור. אומר הגר"א, ברגע שיהודי חושב על יהודי דבר לא טוב, הכוח של המחשבה של היהודי הוא כל כך גדול, שזה כבר יכול להיות שזה גרם לו איזה נזק לנשמה. עד כדי כך הכוח של המחשבה של יהודי הוא גדול. אז לכן, לתקן את זה, הוא צריך לברך אותו, להוסיף לו שפע לנשמה. על אחת כמה וכמה דיבור, שזה כשאדם, מלבד מה שכוח הדיבור גדול, כשאדם מדבר הוא גם חושב את מה שהוא מדבר. אז יוצא שיש פה גם מחשבה וגם דיבור נגד השני. בכלל צריך לדעת כלל גדול, שלמחשבה יש כוח גדול של חיבור. לעצמי לא הזקתי כלום. זה לא ככה. ברגע שאדם מדבר על העבירות, חושב על העבירות, הרי העבירות זה מסטרא אחרא. על ידי העבירות יש השראה של סטרא אחרא בעולם חס וחלילה. כשהוא מדבר על זה, כשהוא חושב על זה, רחמנא ליצלן, זה עלול להיות חיבור בין הנשמה שלו לבין הסטרא אחרא. וכתוב במקובלים שזה באמת הסיבה שכל כך חמור האיסור של מחשבות רעות, תירורים רעים. למה זה כל כך חמור? הוא רק חושב, הוא לא עשה, הוא לא כלום, לא שום דבר. יושב בחדר לבד, חושב מה זה מקלקל, למי זה מקלקל, מה זה נוגע, מה קרה מזה, למה התורה אסרה את זה. אז מבואר במקובלים דבר נורא. בשעה שהאדם, כל רגע שהאדם חושב על השם יתברך, אדם יונק שפע מהאורות העליונים של סתרא דקדושה, שהם המחוברים להשם יתברך. הוא מקבל אורות עליונים לנשמתו. כל רגע שאדם חושב על השם יתברך, אדם מקבל שפע נוראי מעולמות העליונים, שפע של קדושה שעוזר לנשמתו. אבל אם אדם חס וחלילה חושב מחשבות רעות, תירורים רעים, באותו שעה רחמנא ליצלן הנשמה שלו יונקת שפע מהסטרא אחרא. ורחמנא ליצלן, זה הסיבה שהרבה פעמים בני אדם, רחמנא ליצלן, נהנים מלחשוב מחשבות רעות, כי הם מקבלים שפע מהסטרא אחרא, הם מרגישים קיבלו משהו. אבל צריך לדעת מה זה שפע של סטרא אחרא. שפע של סטרא אחרא זה שפע ששורף, לרגע זה מתוק, אבל אחר כך זה שורף. כתוב בנביא שירמיהו אמר לבני ישראל כשהם גלו למצרים שיפסיקו לעבוד עבודה זרה. אז הם אמרו לו איך הם יפסיקו לעבוד עבודה זרה? הרי אם לא עובדים עבודה זרה אין להם שפע, הם חסרים, אין להם את הפרנסה שהם צריכים. איך הם יכלו להגיד כזה דבר? הרי עכשיו היה הגלות. על מה היה הגלות? בעבוד עבודה זרה.
מי אומר? הרי עוד הרבה לפני שהייתה גלות בא ירמיהו ושאר הנביאים והוכיחו אותם, אמרו להם אם הם ימשיכו לעבוד עבודה זרה הם יגלו מהארץ, והנה זה התקיים. אז מה הם רואים? שהנביאים היו נביאי אמת בדבר השם, אז מה, ואיזה צרות היה בגלות, דברים איומים ונוראים, מה שכתוב שם, כמו שכתוב במגילת איכה שנכתבה בחורבן בית ראשון, ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן, שיא הצרות, שיא הזוועות, והם עוד באים ואומרים העבודה זרה נתן להם שפע. איך אפשר להגיד כזה דבר? מה, הם משוגעים, הם לא רואים את מה שמול העיניים שלהם קרה מהעבודה הזרה? התשובה היא, כשהם היו עובדים עבודה זרה הם היו מקבלים איזה שפע, אבל השפע הזה זה כמו רעל של עכברים, שזה רעל שמצופה במשהו מתוק, שזה נראה ברגע הראשון טוב ואחר כך העכבר מת מזה. אז זה שפע ששורף, זה שפע שמחלה את הרבה מהאורות של הנשמה רחמנא ליצלן. וכשאדם מקדש את מחשבתו, אז הפוך, אדם מסלק מעצמו את הסטרא אחרא ומחבר את עצמו לכוחות הקדושה. הרבה פעמים בני אדם אומרים לי, תשמע, באמת היינו רוצים להתחבר אל הקדושה בכל הכוח, יומם ולילה לעסוק בתורה, להתמיד בתורה וכו' וכו', אבל לא הולך לנו. אם היינו מצליחים, יושבים לומדים קצת דף גמרא, יודעים אותו, באים להתפלל, משתפכים בדבקות להשם יתברך, יומם ולילה היינו עושים את זה. זה לא הולך, לא הולך לנו, אנחנו נשברים, מתרסקים, אז כבר לא, אין לנו את המשהו שייתן לנו את הסיפוק במקום ללכת לדברים רעים. אז צריך לדעת כלל גדול. כתוב בהגר"א מווילנה, בביאור הגר"א לתיקוני זוהר, בדף מ"ב ובדף מ"ה ובדף קס"ה כמדומני, ועוד מקומות זה מבואר בביאור הגר"א לזוהר, דבר נורא. אומר הגר"א, כשאדם פה בעולם הזה מחפש את השם יתברך, מתאמץ להגיע לדבקות בהשם יתברך, ולא הולך, הוא מתאמץ, משתדל, סוף סוף הוא זכה, יש לו איזה שעה של דבקות בהשם, ממש הוא מרגיש מחובר להשם, שיא התענוג. אז תשאל אותו, איזה זמן היה יותר טוב לך בעבודת השם? הזמן הראשון שהתאמצת, חיפשת, או הזמן שהשגת, נדבקת בהשם יתברך שמו? אז הוא יגיד, בטח הסוף, מההתחלה, אתה יודע איזה מרור אכלתי, כמה זה היה קשה, בסוף זכיתי, דבוק בהשם. אומר הגר"א, זה לא בדיוק ככה. אומר הגר"א, יש שתי סוגי שפע, יש שתי סוגי תיקונים בעולמות. יש תיקון אחד שעושים אותו על ידי הרדיפה, שאדם מחפש בכל כוחו את השם יתברך, זה סוג של העלאת הבירורים שאדם עושה על ידי זה. וכשאדם זוכה לדבקות, אז יורד השפע, האור העליון. אז נכון, ירידת השפע הזה זה תיקון גדול לנשמה ולעולמות, אבל באותה שעה כבר אין את התיקון של הרדיפה. הרדיפה הזה זה סוג של תיקון גבוה מאוד, שאין אותו בשעה שכבר הבן אדם השיג. אומר הגר"א, לעתיד לבוא, רק לעתיד לבוא אחרי שיבוא משיח, יהיה את שני הדברים האלו ביחד. זה סוד הפסוק בשיר השירים, אומר הגר"א, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ונהרות לא ישטפוה. אומר הגר"א שהפסוק הזה מדבר על אחרי ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, שאז בני אדם יהיה להם יותר השגה בגדלות השם יתברך, יהיה להם יותר השגה בגדלות התורה, בדבקות בהשם, בדבקות בתורה. אז גם כשבן אדם ישיג את שיא הדבקות בהשם, גם כשאדם ישיג את שיא ההשגות בתורה, הוא עוד יגיד, מה, אני עוד לא התחלתי, וימשיך לרוץ ולחפש, יהיה לו את שני הדברים ביחד. אבל היום שאנחנו כאן בעולם הזה עוד לא זכינו לזה. כשהבן אדם משיג, כשהבן אדם מצליח, אז כבר אין לו את אותה רדיפה שהיה לו כשהוא לא היה מצליח, כשהוא לא היה משיג. אז בימינו שתי התיקונים לא הולכים ביחד. כשהוא רודף, יש לו רק את התיקון של הרדיפה. כשהוא משיג, יש לו רק את התיקון של ההשגה. לעתיד לבוא, יהיה את שני התיקונים ביחד. ומי יודע איזה משני התיקונים האלו יותר גדול? אז מילא מה שבן אדם מתלונן ואומר, מה, אני לא מצליח, אני יושב לומד, שובר את הראש, מצטער, בוכה, מתחנן להשם, בסוף עוד הסוגיה לא ברורה לי, צריך כבר להתחיל להסתער על הדף הבא או לחזור שוב ושוב, מתאמץ ומתאמץ. אם הייתי יכול להצליח, הכל הולך בקלות, הכל יודע את כל הסוגיה בעל פה,
זה היה משהו טוב. אבל הוא לא יודע, זה שתי סוגים של תיקונים. ואם מהשמיים נתנו לך עכשיו את התיקון הראשון, אל תצטער על זה. מי יודע, אולי הוא יותר טוב מהתיקון השני. לא שאומר לא להצטער, לא להתחנן זה להשם ברח, אבל לא להישבר מזה. לא להישבר מזה, לדעת, זה עצמו תיקון גדול מאוד. יש פסוק בתהילים, צמא לך נפשי, קמא לך בשרי בארץ צייה ועייף בלי מים. כן בקודש חזיתיך לראות עוזך וכבודך. אומר על זה בספר באר משה של האדמו"ר מעוזרוב. אומר, כפי השיעור, כמה הבן אדם צמאה לך נפשי, קמא לך בשרי, ככה, כן, אדם זוכה על ידי זה להשגה. כן, בקודש חזיתיך לראות עוזך וכבודך. אפשר להוסיף על זה גם, כמה שהאדם מרגיש יותר שהוא בארץ צייה ועייף בלי מים, אז יותר הוא זוכה. יש בזוהר חדש לפרשת בראשית, בדף י"א עמוד ב', אומר הזוהר חדש על התפילה של חנה הנביאה אמא של שמואל הנביא, שאמרה, אל הנער הזה התפללתי. אז שואל הזוהר חדש, למה היא לא אמרה אל הבן הזה התפללתי? תגיד, אל הבן הזה התפללתי, למה אל הנער הזה התפללתי? אומר הזוהר חדש, שחנה הנביאה התפללה להשם יתברך, שכל החיים של שמואל הנביא הוא יעבוד את השם יתברך כמו עכשיו שהוא נער. ואומר שם הזוהר חדש, כל אדם שיעבוד את השם יתברך בזקנותו כמו בנערותו, יזכה למדרגה מהבחינה של שמואל הנביא. מה הכוונה של הדברים? וכי כשהאדם ברמה של שמואל הנביא, כשהוא מבוגר, אז יש צד שזה פחות מכשהוא נער, שצריך להתפלל שזה יהיה כמו שהוא נער. ודאי הוא השיג יותר ויותר, עלה מדרגה לדרגה. והדברים מפורשים באריזל. האריזל אומר שכשהבעלה טוב העלתה את שמואל, אומר האריזל, היא העלתה בחינה מהנשמה שלו. אומר האריזל שלו, יעלה על דעתך שהיא יכלה להעלות מהבחינות של זקנותו, רק מהבחינות של קטנותו היא יכלה להעלות, אבל בזקנותו, מדרגות שהוא הגיע, לא היה יכולה בשום אופן להעלות מבחינת נשמתו של אז. אז אנחנו רואים אדרבה, שבזקנותו היה יותר מנערותו. אז מה הכוונה של הזוהר החדש? אלא זה הכוונה, כשאדם בנערותו בתחילת הדרך, אז ההרגשה שלו, עוד לא השגתי מספיק, עוד אני לא יודע מספיק בתורה, אני לא מספיק מחובר לשם ברח, לא מספיק יודע מה זה הדבקות, הוא רודף להשיג, נרדפה לדעת את השם כאריה ישג. אבל רק כשמתבגר יותר, הוא כבר יודע ללמוד, יודע להתפלל, אז כבר רגוע. אומר הזוהר חדש, הרגוע הזה זה אסון, כי באמת אם הוא ימשיך, הרדיפה זה עצמו תיקון. אדם צריך להשתדל תמיד, שגם אחרי שכבר הוא יודע ללמוד טוב, גם אחרי שכבר יודע לתלל, תמיד לחפש את היותר ויותר, תמיד לחפש להגיע לדרגה יותר גבוהה, תמיד להרגיש עכשיו אני עדיין בארץ צייה ועייף בלי מים. ואז הרדיפה הזאת אחרי השם, זה תיקון גדול מאוד, זה העלאת ברורים גדולה מאוד. ואפשר לפרש בדרך דרוש הזה בכלל מה שאמר רבי עקיבא בגמרא בברכות בדף ס"א עמוד ב'. הגמרא שם אומרת שרבי עקיבא בסוף ימיו הגויים גזרו שמי שמלמד תורה יהרגו אותו, ורבי עקיבא לא התחשב בגזרה והיה מקהיל קהילות ברבים ומלמד תורה. ובאמת הגויים תפסו אותו ושמו אותו בהתחלה במאסר, ובמאסר שם הוא סבל תנאים קשים, ואחר כך הוציאו אותו להורג במיטה קשה שסרקו את בשרו במסרקות של ברזל. ובשעה שהרגו אותו מה הוא היה עושה? הוא היה קורא קריאת שמע. שאלו אותו תלמידיו, רבנו עד כאן? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער מתי יבוא דבר זה לידי והקיימנו בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. אז בפשוטו הדברים כפשטן, שפשוט הוא רצה לקיים את המצווה העצומה של להרג על קידוש השם. אבל ייתכן לפרש עוד כוונה בזה. ודאי שגם הפירוש הפשוט נכון, אבל תוספת דברים. רבי עקיבא הגיע למדרגות עצומות, כמו שאומרת הגמרא בנחות דף כ"ט עמוד ב', עד כדי כך שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא למה לא ייתן את התורה על ידו של רבי עקיבא במקום על ידי משה רבנו, כשהוא ראה לאיזה מדרגות שהוא הגיע. אז הקדוש ברוך הוא אמר שכך צריך להיות, זה הבחינה של משה להעביר דרכו את התורה. אבל כל פעם הגיע למדרגות עצומות,
ובטבע של הדברים שאדם מגיע למדרגות כאלו, אז כבר אין את הרדיפה, כבר הוא רגוע. אומרת הגמרא, רבי עקיבא לא היה כך. רבי עקיבא תמיד חיפש את הדרגה היותר גבוהה, את המדרגה הכי גבוהה, של להיהרג על קידוש השם, שעל ידי זה זוכים למחיצה, שאין כל בריאה יכולה לעמוד, כמו שהגמרא אומרת במסכת דף נ עמוד א', ובבא בתרא דף י עמוד ב', שרבי יוסף הבן של רבי יהושע בן לוי, שנפטר וחזר בדרך נס לחיות, אז אבא שלו שאל אותו מה הוא ראה למעלה. אחד מהדברים שהוא אמר, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחצתן. שואלת הגמרא, כגון מן אילהמה כגון רבי עקיבא וחבריו, הם אפילו בלי שנהרגו, מזה שכל החיים שלהם היו בתורה ובעבודת השם באח שמו, היו כבר במחיצה שאין כל בריאה יכולה במחיצתן. שואלת הגמרא, אפילו כגון הרוגי לוד. אבל בכל מקום מבואר באריז"ל בשאר גלגולים שגם אותם הצנאים שעליהם נאמר שאפילו בלי להיהרג על קידוש השם הם בדרגה שאין כל בריאה יכולה לעלות במחיצתן, אם נהרגו על קידוש השם הם עולים במדרגה יותר גבוהה. לכן הוא אומר שמה שרבי אלעזר בן שמוע, התלמיד של רבי עקיבא, הגיע למדרגה יותר גבוהה מרבי אליעזר בן הורקנוס, רבו של רבי עקיבא. איך אפשר כזה דבר? אז הוא אומר, נכון, ודאי שרבי אליעזר בן הורקנוס היה בדרגה יותר גבוהה מרבי אלעזר בן שמוע, אבל כיוון שרבי אלעזר בן שמוע נהרג על קידוש השם, הוא היה מ10 הרוגי מלכות, כמו שכתוב בפיוט של אלה הזכרה, אז על ידי זה הוא זכה להגיע לדרגה יותר גבוהה. אז רבי עקיבא תמיד חיפש להגיע לדרגה הכי גבוהה שאפשר להגיע, לדרגה שאי אפשר להגיע אליה בחיים בכלל, לדרגה של הרוגים על קידוש השם שמגיעים למחיצה של כל בריאה, שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. אז על ידי זה תמיד היה לו את הרדיפה, כמה שהוא השיג והשיג תמיד היה לו את הרדיפה. אז זה אנחנו צריכים לראות. שני דברים יש לנו מזה ללמוד מוסר השכל. דבר ראשון, גם אם אדם זכה כמה שזכה להשיג בתורה, בדבקות, תמיד להמשיך לרדוף אחרי השם ואחרי התורה בכל הכוח, להשיג יותר ויותר. אבל דבר שני שלפעמים יותר נוגע לנו למעשה, שגם בשעות קשות, בזמנים קשים, שממש צריך בצורה איומה להתאמץ ולהשתדל בשביל להיות מחובר להשם ולתורה, לא להישבר מזה, לדעת, זה עצמו תיקון גדול, ויכול להיות שאפילו תיקון יותר גדול מלהשיג. אז בכל הזמנים, בכל המצבים, לרדוף אחרי השם ואחרי התורה, בכל הכוח, בכל היכולת, כי בשעה שהרדיפה הזאת זה לעבור ממצב של רחוק למצב של קרוב. אומר הגר"א, זה מעלה עוד ברורים, יש הרבה ברורים של ניצוצות הקדושה ששבויים במה ששבויים, כשהאדם מאמץ את עצמו לעלות להשם יתברך משפל המדרגה, אז הוא גם מעלה ברורים שנמצאים בשפל המדרגה, והזכות שהאדם זוכה על ידי זה אין לשער ואין לתאר. והרבה פעמים, לאידך גיסא, כשבן אדם מתחיל לזכות, להצליח בעבודת השם יתברך, אז בהתחלה הולך לו טוב, ואחרי זה פתאום מגיעים כל מיני ניסיונות קשים, ואדם לא מבין מה הולך פה. צריך לדעת, כתוב בגמרא במסכת סוכה דף נ סוף עמוד א', כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. יש, כתוב על יונה הנביא, כתוב בחז"ל, שלמה כשהשם יתברך שלח אותו לנינווה, הוא לא רצה ללכת, הוא אמר, הגויים יחזרו בקלות בתשובה. עם ישראל, זה כמה נביאים השם יתברך שלח עליהם ועוד לא חזרו בתשובה, אז יהיה קטרוג על עם ישראל. ובאמת אנחנו רואים שאחרי זה הוא החזיר את נינווה, ממש בקלות עצומה בתשובה. הוא רק בא לנינווה ואמר להם עוד 40 יום ונינווה נהפכת. כולם לבשו שק וצמו והתחננו ובכו, עשו מהפכה שלמה בכל העיר הגדולה נינווה, שהיה שם יותר מ-60 ריבוא, ציבור ענק, עשו תשובה. מה הוא בא? אמר להם נבואה קטנה וקצרה, לא יותר. מה הפירוש בזה? צריך לדעת שהנביא בשעה שאומר את דבר השם בנבואה, זה לא סתם דיבור, זה השפעה רוחנית, יש פה שפע רוחני שהנביא מביא על ידי הדיבור שלו. וכשבא יונה הנביא לבני נינווה ואמר להם את הנבואה, ההערה של הנבואה תפסה אותם. אבל
כיוון שהם גויים, הנבואה לא התמזגה בנשמתם. האורות האלו של הנבואה שהביא להם יונה הנביא לא התחברו לנשמתם. זה האורות שרק מרחוק כביכול מאירים לנשמתם. מה שאין כן עם ישראל, כשבא נביא ומנבא לעם ישראל, האורות העליונים חודרים לתוך נשמתם, האורות של הנבואה חודרים לתוך נשמתם ומתמזגים בנשמה, מתווסף להם אורות בעצם הנשמה שלהם. וכיוון שכך, ממילא לעם ישראל יש על זה את הכלל שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. נוסף גם יצר הרע לעומת זה, מה שאין כן אצל הגויים כשבא הנביא ואמר להם, לא נוסף להם יצר הרע על ידי זה, כי לא, גם נשמתם לא עלתה על ידי זה, רק מבחוץ אורות הנבואה העירו לנשמתם, אבל הם לא התמזגו והפכו להיות חלק מנשמתם, שנשמתם עלתה בעוצמה, שממילא יהיה צריך פה שגם היצר הרע שלהם יעלה. איפה כן היה גוי שאורות הנבואה כן התמזגו בו? זה היה אצל בלעם הרשע, שהשם יתברך נתן לו כוח נבואי. זה היה ממש נבואה כמו שהרמב"ן אומר, אבל על כל פנים היה בזה משהו רוחני מסגנון של נבואה, כמו שחז"ל אומרים, לא קם בישראל עוד נביא כמשה אשר יודע השם פנים אל פנים. בישראל לא קם, אבל באומות העולם קם בלעם הרשע. אז באמת איזה יצר רע נוראי שהיה לו, הוא נכשל כמו שחז"ל אומרים בעבירות איומות שאי אפשר לתאר, והיה שיא הרשע. למה? כי כשבגוי התמזגו אורות הנבואה נורא והיום, היצר הרע זה יצר הרע שבא לו, ובלי הכוחות של הקדושה של עם ישראל, אז הוא נפל אל התהום. אז הדברים האלו נוגעים למה שאנחנו אומרים. הרבה פעמים אדם מרגיש שזה התעוררות לעבודת השם יתברך, ומצליח על ידי זה בעבודת השם יתברך מאוד מאוד, ואחרי זה פתאום באים איזה ניסיונות קשים, אז הבן אדם אומר, לקחו לי את ההתעוררות מהשמיים. הוא לא מבין שהרבה פעמים זה ההפך. קודם ההתעוררות עוד לא הייתה בתוך נשמתו, היא העירה עליו מבחוץ, אז לא בא לו גם יצר הרע שמכוון כנגד זה. אחרי זה אדרבה, כשההתעוררות הזאת התמזגה בתוך נשמתו, ויש עכשיו את העוצמות החזקות לנשמה שלו, אז גם היצר הרע יתגבר. אבל צריך לדעת שהוא צריך להילחם ביצר הרע ולנצח אותו, ואז הוא יצליח עוד יותר מאשר קודם, כי היה לו דברים קל וחומר. אם כשההערה הזאת עוד לא הייתה בחלק מנשמתו, הוא כל כך הצליח. עכשיו שההערה הזאת הפכה להיות חלק מנשמתו, על אחת כמה וכמה שהוא יצליח. רק להשתדל ולהתאמץ. צריך, העולם הזה זה עולם של מלחמה, תמיד לא לוותר ליצר הרע, להילחם בכל הכוחות. ומה עיקר המלחמה? על שני דברים בעיקר. כמה שיותר התמדה בתורה, עוד דקה של לימוד ועוד שעה של לימוד ועוד יום של לימוד ועוד שבוע של לימוד, וכמה שיותר לשמור את עצמו בעניין הקדושה, בכללות של עניין הקדושה, ובפרט העניין של טהרת המחשבה. כמה שאדם יותר נזהר בדבר הזה, הוא נותן עוצמה לנשמה שלו, והנשמה מתחברת להשם יתברך. ועל זה אנחנו צריכים לשים את הכוחות. הדברים האלו נכונים תמיד, על אחת כמה וכמה עכשיו שאנחנו בימים של ספירת העומר, זה ימים של הכנה למתן תורה, שאנחנו רואים גם בפסוקים בפירוש שהם היו צריכים להכין את עצמם בקדושה לצורך מתן תורה. אז כמה שיותר אדם יקדש את עצמו, כמה שיותר לשמור את העיניים, כמה שיותר לשמור את המחשבה, כמה שיותר להרבות בהתמדה, כמה שיותר להרבות בתחנונים להשם יתברך, להיות דבוקים ומחוברים להשם יתברך בכל הכוח. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להרבות בלימוד התורה, כמה שיותר להתקרב להשם יתברך. השם יעזור שנזכה כולנו לבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן, ולביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.